אומרת הגמרא הקדושה בבבא מציעא דף נ"ט עמוד א', אמר רב, לעולם יהיה אדם זהיר בהונאת אשתו שלא לצערה בדברך שמתוך שדמעתה מצויה, הונאתה קרובה. זאת אומרת שלימדו אותנו רבותינו, מלבד הדבר החמור הזה לפגוע בכלל בכל יהודי, ולמה? כי כתוב שבכל העבירות נפרא הקדוש ברוך הוא על ידי שליח, מלבד הונאת הבריות, שהקדוש ברוך הוא נפרא בעצמו מאותו פוגע, השם ישמור. אז נותנים חז"ל התראה מיוחדת, לפגוע בכל יהודי דבר חמור, אבל עוד יותר מזה יש תמרור אזהרה שלפגוע בכל יהודי זה חמור, אבל הכי חמור זה לפגוע באשתך, יותר מכולם, מכל היהודים. אדם עם הבוס שלו מחשבן מילים, אדם עם הרב שלו שוקל מילים, מה אני אגיד, מה אני לא אגיד, שלא יחשוב, שכן יחשוב, הוא פחד מה להגיד, להגיד, לא להגיד, לעשות, לא לעשות. אומר הקדוש ברוך הוא, יש עוד מישהי שאני רוצה שתיקח בחשבון, זה אשתך. מילים פוגעות שהן יכולות לבוא מחוש הומור לקוי, לפעמים בא לך לצחוק עם אשתך ויוצא שאתה צוחק על אשתך, התנהגות לא ראויה, כעס, התפרצות, הערות פוגעניות, חוסר הערכה והכרת הטוב, אדישות יתרה, השוואות מיותרות, לדוגמה, למה את לא זריזה כמו אמא שלי, ותראי את אשתו של זה, זה רגועה, ואת, אני לא יודע מה נפל עלייך, כל הדברים האלה הם פוצים את הנפש של האישה, והם גורמים לחורים ולסדקים בשלום הבית. המהר"ל מסביר, למה צריך להיזהר כל כך דווקא בצער של אשתו, אז הוא כותב, יהיה נזהר באשתו דווקא מפני שמושל עליה, כתוב והוא ימשול בה, ככה כתוב בספר בראשית, היות ואתה מושל בה, אז דמעתה מצויה ביותר, כי הונאת אדם אחר לא מקבל כל כך התפעלות, אבל אישה בעבור שהיא תחת ממשלת האדם, שם זה יותר חמור. זאת אומרת, מלבד זה שהאישה היא רגישה בטבע שלה, כי ככה הקדוש ברוך הוא ברא אותה רגישה, נוסף על זה היא תחתיך, היא מחזיקה ממך, שאתה לא רוצה מישהו, אתה בעלה, אתה מחזיק את כל הבית, מה שאתה אומר אנחנו נעשה פה בבית, אתה המלך של הבית, היא המלכה ואתה המלך, לכן אליך יש לה מד של רגש שהמינון שלו הוא יותר גבוה, היא מייחלת לתגובות שלך, היא מייחלת למילים שלך, היא רוצה לשמוע מה אתה אומר, היא כן רוצה, וכל פעולה שלך יכולה או להרים אותה, או חס ושלום להוריד אותה, לכן שכל כולה תלויה בך, אתה צריך להיזהר שחס ושלום לא לשבור אותה. הרב אליהו לופיאן תמיד היה אומר, אם היינו יודעים וקצת מבינים מה עושה דמעה של אישה למעלה בשמיים, היינו מוכנים לעבור מסכת של איסורים בעולם הזה, ובלבד שהיא לא תוריד דמעה אחת. אם היו פותחים לנו שערי שמיים, לראות את הפעולה של דמעה אחת, את כמות ההפסדים שנגרמת לנו, כל פעם שנצבט לה הלב, מאיזה הערה פוגעת, או איזה בדיחה שהלכנו על המשקל שלה, על חשבונה, היינו הופכים שמיים וארץ כדי למנוע מהדבר הזה לקרות. אדם לפעמים פוגע באשתו, אומר לעצמו, לא נורא, תבכה קצת, לא יקרה כלום, הכל בסדר, דמעה, שתיים, שלוש, הכל בסדר, עוד מעט נפייס אותה והיא תירגע, כמו שאומרים הרבה אנשים, אני קצת אתחנף, שתי מילים טובות והכל בסדר. בעל שרצות לו כאלה מחשבות, הוא נמצא בבעיה, הוא נמצא בבעיה. סיפר הרב שח, מעשה שהוא שחרט אצלו, מה זה זהירות מפגיעה ובכבודה של אישה. הוא מספר שפעם שהוא היה צעיר, הוא הגיע לבית של רבי נתן צבי פינקל, הסבא הקדוש, ישב הרב שח בשולחן, והרבנית הגישה לפניו מרק, ועוד כשהגישה את המרק, גם לו וגם לבעלה, היא אמרה, זה המרק שבעלי הכי הרבה אוהב. נו, ברוך השם. הרב שח נתן טעימה מהמרק, איך שהוא נתן את הטעימה, הוא מיד הניח את הכף על השולחן. הוא לא יכול להמשיך לאכול. הרבנית עזבה את החדר, שאל הסבא, למה אתה לא אוכל? והוא גם ענה, ידעתי בני, ידעתי. המרק הזה הוא לא טעים לך. אני אוכל את המרק הלא טעים הזה מההתחלה שלו ועד הסוף שלו כבר 40 שנה, ומעולם הרבנית פה לא שמע שהוא לא בסדר, שחסר לו מלח, שחסר לו סוכר, שחסר לו משהו. 40 שנה הוא מוכן לסבול מרק עם טעם של גרביים, בלבד שלא לגרום צער אחד קטן לרבנית. למה? כי צער אחד ודמעה אחת יכולה להרוס עולמות. לכן צריך מאוד מאוד להיזהר, לכן רבותינו הזהירו אותנו, אמר רב, לעולם יהיה אדם זהיר, בהונאת אשתו, שלא לצייר אותה אפילו בדברים, שמתוך שדמעתה מצויה, הונאתה קרובה, וחס ושלום הדמעות שלה, דמעה אחת שלה, כמה דמעות שלה כל שכן, הן יכולות חס ושלום להחריב את הבית.